לכם צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות, כאן בערוץ זום, אנחנו מתחילים. נלחמים בקורונה, בגן החיות באוקלנד שבארצות הברית החלו לחסן את דיירי הגן. המומחים מודאגים מגל החום הקיצוני בצפון אמריקה, האם התעוררנו מאוחר מדי? בדרך למכונית מעופפת, ניסוי מוצלח בסלובקיה, ממריאה, נוחתת, הופכת לאוטו וממשיכה לנסוע. בת 12 נבחרה להשתתף בנבחרת הסקייטבורד של בריטניה לאולימפיאדה. אנחנו פותחים עם עדכוני קורונה, ערים מודיעין וכפר סבא כבר לא אדומות, זאת בעקבות ירידה בנתוני החולים, ממודיעין אפילו ירוקה לגמרי, אבל שכונות בדרום ובצפון תל אביב הפכו הבוקר צהובות בגלל עלייה בתחלואה. בעקבות העלייה המדאיגה במספרים המאומתים לקורונה, מתכנס היום קבינט הקורונה כדי להחליט האם יש להטיל הגבלות חדשות. וגם זה קשור לנגיף ששיגע את העולם, המאמץ לחסן מפני נגיף הקורונה לא מוגבר רק לבני אדם. בגן החיות באוקלנד התחילו בסוף השבוע לחסן גם בעלי חיים. עשרות בעלי חיים, בהם דובים, אריות וטיגרסים, כבר קיבלו את זריקת החיסון שלהם. החיסון ניתן בצורה מבוקרת, בכלובים קטנים, מחשש שהחיות יתקפו את המטפלים, ומגן החיות נמסר כי מדובר בחיסון ניסיוני שאושר לשימוש בידי השירותים הווטרינריים, ונועד להגן על החיות שנמצאות בסיכון גבוה יותר מפני הידבקות בקורונה. It's a big project. Right now we have a list of 110 animals that are vulnerable, and we don't have all those vaccines yet, but it's been determined that it's safe and effective in all these different species. So we're headed out to the zoo today to start with tigers. They'll be first. עכשיו, אולי אתם מכירים את זה, מקבלים הזמנה למסיבת יום הולדת של חבר או חברה מהכיתה, אבל לא תמיד אתם הולכים, לפעמים כי החברים שלכם לא באים, לפעמים סתם לא בא, ולפעמים הילד לא מספיק מקובל. אבל בצד השני יש ילד שיושב ומחכה לכם. זה מה שקרה לאלמוג שחגג בר מצווה, אף אחד מחבריו לכיתה לא בא. אבל בעקבות פוסט שעלה ברשתות, ובו קריאה לבוא לחגיגה, מאות אנשים טובים הגיעו לשמח אותו. הכתבה של ציונה דסטה ויעל עודם. זה היה אמור להיות אחד הימים המשמחים ביותר בחייו של אלמוג, חגיגת בר מצווה עם כל החברים בכיתה. אבל השעות נקפו, הזמן עבר, ואיתו מגיעה ההבנה שכמעט אף אחד מהחברים לא בא. הייתי אומר להורים האלה שצריך לעשות שמחה לילד, לחתן הבר מצווה, לא משנה איזה חתן בר מצווה, ולשלוח את הילדים. אפילו אם אין לכם כסף, שיבוא אפילו עם העטפה ריקה, העיקר שיבוא לעשות שמח לילד. חלקם הודיעו שלא יגיעו, כל אחד מסיבותיו שלו, ומשפחתו של אלמוג מחליטה לא לוותר. פוסט בפייסבוק מזמין את כל מי שיכול לבוא לשמח את אלמוג. כל אחד היה לו את העסקים שלו, כל אחד היה כאלה שלא יכלו לבוא. העיקר שאנשים אחרים אפילו באו ועשו לו שמח, זה הכי חשוב, שהוא נהנה. הפוסט הפך לוויראלי, תוך זמן קצר הגיעו לאולם מאות אנשים. בין החוגגים היו גם לא מעט ידוענים. שהתגייסו לשמח את אלמוג. שמעתי שברגעים אלה ממש אתה חוגג בר מצווה, אז אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה בחיים. אני אוהבת אותך ומחבקת אותך ומלא מלא מלא נשיקות. תשמח ותהנה לא משנה מה. למרות שחבריו לא הגיעו, אלמוג לא כועס. הוא שמח במה שהיה. אני לא נפגעתי ושזה בסדר. מי שרוצה שעבור, וכל מי שלא בא, זה הפסד שלו. מרגש. תקשיבו לאלמוג, באיזו קלות אתם יכולים למנוע עצב מחבר שלכם לכיתה? פשוט תקשיבו. עכשיו לחלום המכונית המעופפת שזכה השבוע לצעד גדול קדימה, עם טיסת הדגמה מרשימה בסלובקיה. וגם עם היצור ההמוני רחוק מאוד, התמונות תמיד מרשימות, כמו שמראה כתבנו אסף יחזקאלי. זאת אמורה הייתה להיות הוכחת התכנות מבצעית ראשונה למכונית המעופפת שמנסה לקדם יזם סלובקי כבר שנים. סטפן קליין נכנס בעצמו לארקר שבנה במנחת של עיר סלובקית קטנה. המטרה, לעשות בחצי שעה נסיעה שביומיום הייתה לוקחת שעה.
תמרי, במה שנראה כמטוס קל, מותאם לשני בני אדם, והגיע חיש מהר למהירות של קרוב ל-200 קילומטרים בשעה. אחרי הנחיתה בנמל התעופה הבינלאומי של הבירה ברטיסלאבה, הגיע הקטע המגה גרובי, שבו המטוס הופך בתוך 3 דקות בלבד למכונית ויוצא לדרך. מרכז העיר קיבל אותו במחיאות כפיים. הסטופר נעצר על 35 דקות והוכחה שמכונית מעופפת, גם כשהיא נדרשת למסלול המראה ונחיתה, יכולה לקצר מרחקים למרכזי הערים בחצי. Je to vynikajúca vec, že legislatíva takéto niečo umožnila, že práve z tej virtuálnej polohy sa môže dostať veľmi rýchlo do reálnej, o ktorú nám ide, aby sme dostali reálny produkt, ktorý bude raz môcť si človek kúpiť alebo ho používať. חזון המכונית המעופפת קיים כמובן עוד הרבה מלפני עידן הדלוריאן של מרטי מקפליי והדוק בסדרת סרטי בחזרה לעתיד. תת ענף מקביל שהתפתח יפה הוא המונית המרחפת, דרון טקסי, שאינה נזקקת למסלול, ואולם היא תהיה מוגבלת הרבה יותר במשקלים, בטווחים וגם בגודל הסוללה, כמו רוב הרחפנים היום. אלה וגם אלה רחוקים מלהיות מבצעיים, ויש לא מעט אנשי חזון בתעשייה שאומרים שברגע שהענף יתפתח, הצפיפות בשחקים תהפוך להיות קשה מנסו. Oh, you want a flying car? How about everyone around you has a flying car too? Oh. That doesn't sound so good. לא הקנטות מאילון מאסק יעצרו את המפתחים של המכוניות המעופפות. סטפן קליין אומר שהוא כבר עובד על גרסה עם יותר משני מושבים לאיירקאר שלו, וגם הגדלת הטווח מעבר ל-200 קילומטרים על הפרק. בטח שמתם לב שנורא חם בחוץ וכולם מחפשים מקומות עם מזגן. וממש השבוע נפתחו 2 מוזיאוני מדע חדשים, מעניינים מאוד, הכתבה של אירון זייד. הילדים שהגיעו השבוע לטכנודה בחדרה קיבלו הצצה ראשונה למוזיאון הרפואה החדש, שמכניס הרבה צבע לעולם הכבד עם הקונוטציה הלא מאוד חיובית. מה שאתם רואים פה למעלה, זה את המוח שלנו ואת המרכזים השונים שיש במוח. תסתכל למעלה, שם האזור שאתה מפעיל. אנחנו באמת מכירים את העולם הרפואי בדרך כלל שיש לנו צרה, יש לנו איזו מחלה או לא עלינו פציעה. ואנחנו למעשה צריכים לעסוק ברפואה ולהכיר את הגוף שלנו גם בזמן הבריא שלנו. ומה שעשינו פה בפועל, לקחת את הילד למסע הזה, שהוא הופך להיות רופא צעיר. אתם יודעים, ילדים, שיש יותר שרירים שמפעילים חיוך מאשר מפעילים עצבות, פנים עצובות. בקורונה הילדים לא ידעו לזהות מה זה חיוך. כן, הקורונה מוזכרת פה בסיור לא פעם, וזה לא מפתיע. יש לנו את ידידנו ממשפחת הקורונה. בלעדיה, עולם הרפואה והמדע כנראה לא היה זוחק היום לאותה פופולריות. תערוכת החדקים והווירוסים, לדוגמה, תוכננה לפני 5 שנים, לפני שהקורונה בכלל הייתה באוויר, מה שנקרא. ופתאום הבנו בשנה וחצי האחרונות כמה היא רלוונטית, וכמה היא מדברת בדיוק על זה, ולא התכוונו. אני חושבת שהטיימינג התאים לנו מאוד, לא הפצנו את הווירוס. אבל אני חושבת שהוא עשה עבודה נהדרת עבור המוזיאון שלנו. יש לנו את הצו הגדול, הנוירון הגדול, ואנחנו רואים על החלון כאן את הרשת העצבית, שמדמה רשת עצבית במוח שלנו. התזמון יצא טוב גם למוזיאון הננו באוניברסיטת בר אילן, גם הוא נחנך בימים אלה, וגם הוא מנגיש לקהל הרחב את עולם המדע. אין לי צל של ספק שהקורונה עשתה טוב למדע, לילדים, למבוגרים, לכל השכבות. כולם הסתגרו בבית וחיכו למה? למדענים שימצאו את הפתרון. תראו מה קורה. שהם מסתובבים מספיק מהר, מתחיל לצאת אור, אור. המוזיאון הזה מציג שיתוף פעולה בין חוקרי ננו-טכנולוגיה לבין אומנים שניסו ביחד להסביר מה זה בדיוק. תמתחו אותם חזק חזק, כאילו אתם חושבים על משהו לעומק, תחשבו שככה זה קורה במוח שלנו. ננו, קודם כל זה מספר. מאוד מאוד קטן, 10^-9, על פית של מיליונית, שאנחנו מדברים על הטלפון המתקפל, איך זה קורה? פה במעבדות שלנו פיתחנו את זה. בבקשה.
זה נכון שהקורונה זה מוטציה כלשהי של מחלה? הווירוסים עוברים כל הזמן מוטציות. אנחנו רואים ילדים שמגלים הרבה יותר עניין. הם שמעו חדשות, הם שמעו את ההורים, הם פתאום הסתובבו עם מסכות על הפנים, ומאוד עניין אותם לדעת מה עושה המסכה, מה היא לא מעבירה, חיידקים, וירוסים, האם זה באמת נכון? הם פתאום שאלו שאלות ענייניות, שאלות של רופאים, שאלות שהם לא מתעסקים בהם ללא הקורונה. השאלה היא אם הסקרנות הזו היא בגדר גימיק שיחלוף כפי שפרץ, או שמא בדור הבא באמת נראה יותר צעירות וצעירים שרוצים להיות חלק מהעולם הזה והופכים למדענים ורופאים. מעניין, עכשיו אתם טובים בסקייטבורד, אולי תתחילו לחשוב גם על האולימפיאדה. כי הנה, נערה בת 12 מבריטניה נבחרה להשתתף בנבחרת הסקייטבורד של המדינה באולימפיאדה טוקיו. והיא תהיה הבריטית הצעירה ביותר שתשתתף במשחקי הקיץ של האולימפיאדה, ואחת הצעירות אי פעם בכלל. סקאי בראון, שבזמן התחרויות תהיה כבר בת 13, היא הסקייטבורדרית הצעירה ביותר בעולם. ילידת יפן, מתגוררת בבריטניה, והיא פעילה בתחום מאז 2016, כשהייתה רק בת 8 בלבד. מקצה הסקייטבורד התקיים בין 4 ל-5 באוגוסט בטוקיו, ובראון מקווה להביא את הזהב עם חברתה לנבחרת, בומבת מרטין, בת 14. It means the world to me. It's going to be really fun. And it's just going to be awesome being in the Olympics and skating with all the girls and skating in a new bowl. And I'm excited to represent Team GB. And I'm happy to represent Team GB. תכף נשמע מה מזג האוויר הצפוי אצלנו, אבל קודם כל לגל החום ששוטף חלקים מצפון אמריקה ושהביא לשיאים של 47 מעלות, בלא מעט מקומות גם בקנדה וגם בארצות הברית. המומחים מדברים על כיפת חום עצומת מימדים מקליפורניה עד הרי הרוקי הקנדים, הכתבה של יונה לייבזון. מעל הטמפרטורה רשם 46 מעלות צלזיוס או 116 מעלות פרנהייט בפורטלנד, אורגון, ו-42 מעלות בסיאטל. בחלק מהמקומות נרשמו טמפרטורות כמעט כפולות מהממוצע לעונה בגל חום קיצוני שפוקד את צפון אמריקה. It's rough when you're not used to it. The heat is so strong already, it's only 8 o'clock in the morning. The heat kicks me, just too hot for me. עד כה נקבע מותם של 12 בני אדם כתוצאה מגל החום, מאות פקדו את חדרי המיון באורגון בגלל הטמפרטורות הגבוהות, והרשויות מגבירות מאמצים כדי לצמצם את ממדי הנזק. מסעיות מרטיבות את הכבישים כדי למנוע סדקים באספלט והתרחבות המתכת ביסודות הגשרים. It feels like I am Armageddon. אנשים מנסים להקל על החום במקורות המים והמזרקות, אך בריכות רבות נסגרו כי אנשים קיבלו קביעות מהבטון הלוהט. אחת הבעיות הגדולות היא שבסיאטל, דוגמה, לרבים כלל אין מזגנים כי הטמפרטורות הקיצוניות האלה הן נדירות ביותר, ועכשיו מנסים למצוא כל דרך כדי להתקרר. We went to a couple different places looking for air conditioning units and they were sold out everywhere. בקנדה נשבר שיא של 80 שנה בלייטון, כשתועדו 47.9 מעלות צלסיוס. Lots of fans, lots of water, popsicles. I'm eating a lot of freezies just to keep myself cool. Or I buy like a cool drink just to like pat myself while I'm out. בצפון מזרח ארצות הברית הלחות גבוהה, ולכן גם כשיש 38 מעלות זה מרגיש הרבה יותר. באזורים היבשים, הרשויות חוששות מגל דלקות וכבר מתמודדים עם שריפות ענק בקליפורניה שגרמו לפינוי תושבים. יש כאלה שסוחרים עיזים שיוכלו לאכול ולנקות שטחים מסביב ליישובים במטרה ליצור שבילי אש ולמנוע את התפשטות הלהבות. That is dangerous heat, and certainly that heat advisory is staying in effect. נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן הדגיש כי גל החום הנוכחי בדיוק ההוכחה כמה חשוב המאבק במשבר האקלים. 116 degrees. But don't worry, there is no global warming. It doesn't exist, it's a figment of our imagination. Seriously. עכשיו חוששים מומחי האקלים שהתסריטים האפוקליפטיים שחששו שיקרו רק בעוד עשרות שנים כבר כאן. העולם היום מבין כמה חשוב הטיפול בהתחממות הגלובלית, בתקווה שזה כבר לא מאוחר מדי, וניתן למנוע הרס קיצוני יותר. אז עד כאן המדורה הצעירה של החדשות, שידור חוזר של התוכנית הערב ב7:15 בערוץ זום. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר ב2:15. עד אז ניפרד עם חגיגות יום השנה לסופר לואיס קרול, שכתב את אליזה בארץ הפלאות. הפסטיבל התקיים באוקספורד בבריטניה, ואותנו באופן אישי קצת הפחיד. המשך יום נעים ולהתראות.